באיזה גיל מת אדם הראשון? 930. אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אומר, למה 930? כי הראה לו הקדוש ברוך הוא את כל הדורות העתידים להיוולד, כולל את הנפלים, נשמות שצריכות לבוא, וזה נפל, וראה נשמה עם אור גדול שעתידה להיות נפל, שאל מי זה? נשמה של דוד המלך. אמר, אני תורם 70 שנה מהחיים שלי לנשמה הזו. וכך דוד המלך חי 70 שנה. זה בעצם, כך אומר הזוהר, זה תרומה של האדם הראשון שנתנו 70 שנה משנותיו. מת בגיל 930. על כל פנים, כל הדורות האלה היו חיים מאוד ארוכים. מזג האוויר, אומרים חז"ל, היה כמו מפסח ועד חג השבועות. התקופה הזו, מה היא נקראת היום? אביב, מזג אוויר הכי נעים, לא חם מדי, לא קר מדי. 40 שנה ברציפות, מזג האוויר היה כזה. במבול, כדור הארץ עבר בלבול עם כל כתוב שהקדוש ברוך הוא הוציא 2 כוכבים מקימה, יש צביר כוכבים קימה, נהיה זעזועים בכדור הארץ. עם כל הבלבול שהיה במבול, אחר כך היה נדידת היבשות. בספר המהפך הרחבנו בעניין הזה. אחרי המבול, הכל השתנה. אז היו עובדים פעם ב-40 שנה, חורשים, זורעים פעם ב-40 שנה, ויש להם יבול. 40 שנה יכולים לטייל, לאכול ולשתות וליהנות. ניצלו את זה לרעה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה שהשחית כל בשר את דרכו על הארץ, גזל, עריות, משעמם להם. התחילו לקחת נשים של אחרים, לעשות שטויות. והקדוש ברוך הוא יש לו דרך. הוא אומר, אני נותן לאדם שפע של טוב. אם אתה לוקח את זה לטוב, אני אמשיך לתת לך. כמו אבא שנותן דמי כיס בסכומים גבוהים. אבא עשיר נותן לבן שלו סכומי ענק שיהנה. אבל אם הוא רואה שהבן משתמש בזה לדברים לא טובים, הוא אומר לו לטובתך, אני מפסיק. וזה מה שקרה אחרי המבול. צמצם להם את הכל. פסוקים מפורשים בתורה, שהקדוש ברוך הוא אומר שאחרי המבול יהיה ימי זרע וקציר וקור וחום ויום ולילה לא ישבותו. סידר את הזווית של כדור הארץ בצורה שיהיה את מה שאנחנו רגילים להיות היום. וקיצר את תוחלת החיים. היום אדם שמגיע לגיל 120, אין דבר כזה. למה קיצר? כי אמר להם, נתתי לכם חיים ארוכים, יכלתם לנצל את זה לטובה, לעשות דברים טובים, אבל לקחתם את זה למקום לא טוב. אז הוא קיצר, ואז אדם כשמגיע לגיל 40, 30, 50, אומר, רגע, הוא נפטר בגיל 70, זה נפטר בגיל 60, הוא בגיל 80. כמה זמן נשאר לי בעולם? לא הרבה. אז איפה אני עומד מבחינה רוחנית? מה, אני בסדר? מה? זה גורם לאדם חשבון נפש. אבל בזמנם, בן אדם בגיל 150, אומר, אני עדיין צריך ללכת לגן. אני עדיין תינוק, יש לי עד 900, יש הרבה זמן עד אז. אז מרשה לעצמו גם לעשות שטויות. וזה כלל גדול שאדם צריך לזכור, שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם טוב, אם הוא לוקח את זה לטובה, ממשיך לתת לו את הטובה.